אהלן חברים, כאן מוטי בחברת Living Green, והיום אני רוצה לדבר איתכם שוב פעם על איזה צמחים ניתן לגדל במערכות הידרופוניקה. עשינו סרטון לפני איזושהי תקופה בתחילת הקיץ, סוף האביב, והיה לנו כל מיני צמחים שונים ומשונים. עכשיו אנחנו בשיא הקיץ, ואני רוצה להראות לכם כמה צמחים ששתלנו לא מזמן ואיזה יופי הם גדלו לנו במהלך הזמן הזה. אז דבר ראשון נתחיל מהאחד שהוא ממש מגניב, שימו לב בצמח הזה, נלך איתו ופתאום מתגלה לנו פה אבטיח נהדר, אפשר להראות אותו למצלמה. הוא עדיין קטני וחמוד, אבל הוא יגדל לתפארת, אנחנו ניתן לו איזושהי תמיכה בהמשך הדרך. יש לנו פה בזיליקום שהוא משתולל בקיץ, יש פה קישואים, ובכלל כל מה שקשור לדלויים וכל מה שקשור לצמחים שיש להם באמת פירות, הם צמחים שהם יותר יהיו עם אוריינטציה לקיץ רוב הזמן, כמו עגבניות, שרי. אנחנו ניכנס אחרי זה לחממה, אני אראה לכם גם שמה. עגבניות, שרי ומלפפונים ודלויים וחצילים, אלה צמחים שמתאימים לקיץ וניתן לגדל אותם גם במערכות הידרופוניקה. אפשר לראות פה את הקישוע הקטן, היו פה קישועים ענקיים שכתפו לנו אותם, אני לא אגיד מי, מור מהמשרד. כן מור, הרס לנו את הסרטון, אבל לא חשוב, עדיין יש לנו קישור קטן להראות. וזהו, אז יש לנו פה, כמו שהראיתי, את האבטיחים, קישואים, מלפפונים, בזיליקום, עכשיו עדיין אפשר לשתול גם בצל ירוק, עירית, מה עוד אני רואה פה, מלונים, יש פה גם מלון אחד שבדרך לצאת. אז כמו שאתם רואים, אפשר לגדל מעלה צמחים, מגוון מאוד גדול, ואני אעלה עוד איזשהו סרטון, בלי קשר לסרטון הזה, שבו אני מראה בתוך החממה איך אנחנו מגדלים גם עגבניות שרי. ביי ביי!